אולי תכבה את האור? כדאי לך. פרן? מה קורה? מה קרה? חלמת. היה לי כזה סיוט מזדיין. זה היה כל כך אמיתי. זה היה כל כך אמיתי. חלמתי שאשתי היא בעצם אחותי. אשתך? יש שם לדברים כאלה, רוס. בחלום הייתי עורך דין. ברגע שהמשחק הזה מתחיל, אי אפשר לעצור אותו. זה שיש לך ספקות לגבי המציאות, זה לא בהכרח דבר רע. אמירו, תסתת בולביינו לוקו. איך אתה יכול לחלום בשפה שאתה בכלל לא מבין? זה כמו חלום שאף פעם לא חלמתי. פי אלף יותר מסעיר מהחיים המשעממים שלי. עכשיו, כשאנחנו מדברים, אתה בטוח שזאת מציאות? או שזה חלום? אתם לא מרגישים לפעמים שהחיים זה חלום? שכולנו ישנים איפשהו ורק חושבים שהכל באמת קורה? Oh dreamer, dreamer, fold your wings. The rain is coming. Illusion feeds your lucid dreams. The rain is coming.